בידור ופנאי. עורך ומגיש ליאור פרידמן. שלום לכם, בילו היום אנחנו כאן עם ההמלצות שלנו לאירועים ששווה לצאת מהבית בשבילם, ועם אלה שאפשר להישאר בו כדי ליהנות מהם, בעיצוב, באמנות, במוזיקה, בקולנוע ועוד. כבר מתחילים. בילו היום עם הפנים לעיצוב ועם הפנים לירושלים, שם ייפתח שבוע העיצוב בבית הנסן בעיר, תארך הערב במסגרת הפסטיבל מעבדת אוכל ועיצוב, ומצד האוכל יתייצב השף ארז קומרובסקי. שלום ארז. שלום וברכה, שלום וברכה. קודם כל, מה יקרה בדיוק במעבדה שלכם הערב? א', אתה יודע, ואני רק חלק קטן מהמעבדה, המעצבים, עומר פולק ומיכל אביתר עשו בעצם את רוב העבודה, את האמת. אתה יודע, זה החיים האכזריים, בגלל שאני זקן וכבר מפורסם, ומראיינים אותי, אבל בעצם היו צריכים לראיין אותם. אוקיי. יהיה מקסים, אנחנו מנפחים בצק. מנפחים בצק. כן, אנחנו מנפחים בצק, זאת אומרת, אנחנו עושים בלונים מבצק על ידי אוויר חם שנזרק מבלוורים כאלה, ועם אשן של רוזמרין ושל כל מיני דברים טובים בתוך, או מתיזים שמן זית, יהיה, זה לשבור את, את, ה, את הפרספציה, את התפיסה שמה? איך עושים לחם. שאיך עושים, ובסוף זה יצא לחם מהבלון הנפוח הזה? בלון שבעצם אוכלים אותו, הוא בלון נפוי. מאוד דק, שבתוכו יש אשן מקסים. תגיד, יש לי שאלה פילוסופית בשבילך. אוכל כן. מעוצב הוא יותר טעים? ממש לא. אנחנו לא עושים אוכל מעוצב. נקרא לזה ככה, אוקיי? זה נורא מסובך, אוקיי. כן, זה נכון מה שאתה אמרת. כי אני נורא לא אוהבת את הצלחות. כשאומרים עיצוב, אז אני מיד חושב על צלחות. זאת אומרת, איך שמים על צלחת? נכון. מקשטים, עושים סטיילינג. זה לא הכוונה פה. אנחנו מנסים לשבור את התפיסה של מה זה אוכל. אוכל אם לחם בדרך כלל מכניסים לתנור והוא כזה מין כיכר כזאת גדולה, אז פה זה משהו אחר, גם לחם אבל אחר לגמרי. והבצקים מקסימים עשויים מגזר ומסלק ומפטרוזיליה וטרד, כאילו כל מיני טעמים יש בבצק. בקיצור, חגיגה. תגיד, המעבדה נערכת הערב, כפי שאמרנו, בבית הנסן. זה בית כן. המצורעים לשעבר, לא ממש מעורר תיאבון. למה? אתה לא אוהב מצורעים לשעבר? לא לאכול אותם. לא, ואתה לא תצטרך לאכול מצורעים לשעבר, זה מבנה מקסים. נכון, זה מבנה מקסים ששופץ לאחרונה וממש מרתק להיות שם. מעבדת אוכל ועיצוב, הערב בפתיחת שבוע העיצוב בירושלים, השף ארז קומרובסקי הוא רק חלק מהקבוצה של מעצבים ושפים שעושים את המעבדות האלה לאורך השבוע. תודה רבה לך. בשמחה, תודה לכם. בילו יום בתיאטרון, המקום